אני לא יכולה. טוב, בסדר. אני העליתי סטורי אתמול לאינסטגרם, אני העליתי סטורי והיא הגיבה לי על הסטורי, כי אין לך אינסטגרם ואין לך סטורי. אינסטגרם, נו, אז את צריכה להיכנס עליו בשביל לראות אותי. הסטורי עד היום בערב, אני לא בטוחה אם הוא עדיין שם בעצם. זה 24 שעות ואז הוא נמחק, אבל לא משנה, אני שלחתי לך את התמונה בקבוצה, אבל העליתי אותה גם לאינסטגרם. שלי ושל אלון, זה בנער. אז היא הגיבה לי ואמרה לי מה איתך, אמרה לי מה קורה, אמרתי לה בסדר מה איתך, ואז היא ענתה לי ולא היה לי כוח לענות לה, אמרה לי אני התחתנתי, אמא לא סיפרה לך, ואז כבר לא עניתי, לא היה לי כוח, כאילו לא היה לי זמן לדבר איתה. כן, לא הכל. הרבה, חישוב. לא, 10 קילומטר.